עכשיו, איזה צבע של... זה כחול, וזה א. וזה צ. וזה כתום, וזה אדום, כחול, אדום, צ. כתום, כן. וזאת, מה זה? עיגול. זה לא עיגול, זאת חנוכי? חנוכיה. חנוכיה לי יש, דולקת לה באש, ושחה לי בלט, על קט קטן נחמד. ומה זה? זה סביבון. איך, באיזה שיר יש על הסביבון? סביבון, סוף סוף סוף, חנוכה הוא חג טוב. ומה זה? אוגיה. זה לא אוגיה, זה לביבה. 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 אמי אפתה לביבה. מה יש? מה קרה? אוי. לבריאות. נכון? תגיד לאבא, אבא, קר לי. קר לי. לא קר לי. לך לא קר? לא קר. ולתינוקי? לא. גם לא קר? לא קר. קר. לא, למה קר לו? למה קר לו? אין לו בגדים? בגדים. ומה הוא רוצה? הוא רוצה להיות בשמש? שמש. נכון. כן. הנה אוטו. איפה אוטו? הנה אוטו. יש הרבה פרחים בחוץ? בחוץ. בחוץ, כן, יש פרחים. הנה אוטו. נכון, שמי האוטו הזה? אמא. של אמא, נכון. תראי, מה תינוקי רוצה להגיד לך? תינוקי, מה עושה? הוא פותח את הפה. למה הוא פותח את הפה? כי מה הוא רוצה? מה הוא רוצה לשתות? מה הוא רוצה לשתות? לבריאות. מה הוא רוצה לשתות? הכיסא שלך בורח. מה תינוקי רוצה? לשתות? כן? תינוקי רוצה, אתה רוצה לצאת נשיקה? אתה רוצה לצאת נשיקה? סבא. מה? סבא. איפה סבא? אבא. סבא לא נמצא פה? סבא רחוק? בן? איפה הוא נמצא? בישראל? ישראל. ישראל. כן. ישראל. איך קוראים? ואיך קוראים? מי אני? תינוקי. תינוקי. איך קוראים לי? תינוקי. מי אני? תינוקי. אני תינוקי?